אושיר אסבן הוא אדריכל תל אביבי בעל משרד אדריכלים עצמאי. את הסגנון של העבודה שלו הוא לא אוהב להגדיר או לקבע. לדבריו, הפרויקטים שלו הם לא כפריים, לא מודרניים ולא אקלקטיים. הם פשוט הוא. הם התחושות, הזיכרונות, החיבור עם הלקוח, הריהוט, האומנות. סך כל החלקים שמייצרים אווירה שתואמת את הלקוח הספציפי. בואו תראו דירת נופש מפנקת בלב העיר. Take a look at me now. שלום. שלום, מה קורה? אז אנחנו נמצאים פה על הגג שהוא מרחף מעל העיר. יש פה בריכה יפהפייה שיושבת מנירוסטה, וזו הפינה האהובה עליך. אז דבר ראשון שאנחנו נכנסים לבית, אנחנו מגלים דירה שצפה בתוך גינה. איזושהי פאוזה מכל האורבניות, וייצרנו איזשהו רקע ירוק על כל ההיקף של הבית, והוא כולו מוקף ויטרינות. במקום הזה ספציפית יש את הבריכה, שבהיתר היא מוגדרת בגודל מסוים. אם היינו בונים אותה בבטון, אז היינו מאבדים 25 סנטימטר בכל צד. החלטנו להפוך את הלימון ללימוני אדמה שנקרא, ולייצר אותה מחומר דק, שזה נירוסטה יצוקה בעובי 2 סנטימטר. ככה הרווחנו 0.5 מטר ברוחב, 0.5 מטר באורך, ובנוסף לזה, מיקמנו אותה בתוך בריכת נוי. פינת ישיבה, מטבחון, פינת אוכל יפהפייה מאבן, ועוד מלא מלא ירוק, והנוף שמסביב. קודם כל אנחנו נמצאים במרכז תל אביב, והנוף האורבני הזה, הנמוך, נותן לנו את התחושה שאנחנו עדיין בתל אביב הישנה. כשאני מעצב חלל, אני מעצב גם את פרטי הריהוט, כמו שולחן האוכל, כמו אלמנטים של סטיילינג שאנחנו נראה בפנים, כמו את הבריכה עצמה, ואני אוהב לגעת בכל דיטל ולהבין איך אני מביא את הדבר הבא ללקוח. בואו ניכנס ונראה את הדירה מבפנים. יאללה, בואו. נכנסנו לדירה ויש כאן איזה חלל אחד שהוא מאוד מאוד פתוח, ועם זאת מאוד מופרד ומוגדר בפונקציות שלו, סלון, פינת אוכל, מטבח. יש לנו נגיעות של קלאסי, ויש לנו נגיעות של סופר מודרניים, ויש לנו קצת מאיטליה וקצת מישראל. אז דבר ראשון שאני מגיע לתכנן דירה, אני מסתכל קודם כל על הפרוגרמה. יכול להיות שאם היו גרים פה משפחה עם 5 ילדים, התכנון היה שונה לגמרי. בסוף יש לנו פה דירה של 180 מטר, עם 2 חדרי שינה סך הכל. שלם. החלל הציבורי הוא מרכז הבית, ובגלל זה גם בו יושבת פינת העבודה. הסלון, המטבח ופינת האוכל כמובן, אבל היה חשוב באמת שמי שעובד בבית לא ירגיש נעול באיזה חדר ולא מנצל את הדירה. יש פה ספת רייש גדולה ומפנקת של מותג איטלקי שאני מאוד אוהב, שממש הלבשת לה את העגילים הכחולים בקצה. 2 קורסאות על שטיח גדול שמגדיר ושולחן קררה מסורק. הכל בצבעוניות מאוד מאוד עדינה ונעימה, עם הירוק שמסביב. נכון, אז הרקע הוא באמת מאוד ניטרלי. עם זאת, יש פה נגיעות עדינות של צבע בפסטלים העדינים, הקורסאות זה תכלת עדין, הספסל סגול עדין, יחד עם השולחן צד, הרמקולים בירוק מרווה כזה עדין, ובאמת המחמאה הכי גדולה שלי מהלקוח, שכל כמה חודשים הוא מתקשר אליי, הוא אומר, תקשיב, ממש כיף לי ונעים בבית. לפעמים צריך לעבוד על איפוק, ולא לתת את הבום של הצבע פה והבום של הצבע פה, בסוף האומנות מכניסה את הצבע לחלל. נכון. ופרטי הריהוט והסטיילינג כמובן. עברנו עוד שלב פנימה, אנחנו מחלקים עכשיו לסטריפ המרכזי, הסנדוויץ' שלנו, שזאת פינת האוכל, צרה, ארוכה, חומר מתכתי מעניין, קורסאות, עוד פעם של מותג איטלקי, סופר סטייל, 2 תכשיטי תקרה, אומנות גדולה משני הצדדים, ופינת עבודה. יש לנו פה כמה סיפורים שהופכים בעצם לסיפור אחד. אז זה חלל אחד מוקף בוויטרינות, עם קירות ועליהם אומנות, והיה לי חשוב לייצר איזושהי אינטימיות לסלון.
אז מחיצה שהיא לא אטומה לגמרי, מאובררת, שהיא בעצם ספרייה, ועליה זה עוד מקום לשים את הספרי אומנות, את הסטיילינג. הספרייה עצמה עשויה מחומר אלומיניום טבעי, במהלך היום עם השמש היא משנה את הגוון שלה והופכת מלבן לאפור בשקיעה. בסוף פינת האוכל ישנה האומנות הגדולה, שהיא ממוסגרת בדיוק עם הארון מלמטה, שהוא נראה מנוגר, אבל הוא מעין ברזלי כזה מחורר, וסטריפ של מזגן, הכל בקו אחד כרקע לצד השני. אז הקיר הזה אומנם נראה תמים, אבל הוא ממש לא. מאחורי התמונה הזו יש פתח גישה ליחידת מיזוג שיושבת בתוך הקיר, זה נקרא יחידה אנכית. הרהיט עצמו הוא עשוי מרשת ברזל מחוררת שדרכה נכנס אוויר חוזר וזורק לנו מהגריל העליון אוויר שנכנס לנו לקרר או לחמם את החלל. את כל הדברים האלה לא יכלתי לעשות אם לא הייתי עובד עם מיזוג פלוס, שהם ברמה המקצועית הכי גבוהה שיש. מרמת הסקיצה אתה שולח להם את התוכנית, אז סיימנו עם הנמכות כבר של פה קרניז, שם קרניז, להעביר תעלות, גרילים. אם תשים לב, כל התקרה פה היא שטוחה. אין פה הנמכות למיזוג, הכל מתחבא מאחורי היחידות, אם זה מאחורי האומנות, מאחורי המטבח, מאחורי הנגרות בחדרים. כמה שיותר מינימליסטי, יותר טוב לנו. מפינת האוכל אנחנו ממשיכים עוד צעד אחד אחורה, ויש לנו את המטבח, מטבח אלומיניום מהחומרים האלה שיודעים לשנות גם את הנראות שלהם מבוקר ולילה. חטא גדולה, עם גב, עם אי, והכל מאוד שקט כרקע למה שקורה קדימה. אז היה לי חשוב להשתמש במינימום חומרים כדי לייצר איזשהו מקסימום אימפקט. טרוורטין שמלווה אותנו בכל הבית, והארונות בגוון ניטרלי עם הקנט אלומיניום הזה שחוזר לנו באי ובספרייה. הכיסאות עצמם מעץ אגוז מתחברים לנו לפינת העבודה. החיבורים האלה, וכמובן האבן שפה היא כבר משמעותית, ואז אנחנו רואים אותה בפאנלים המיוחדים שיצרת פה, שהם מוגבהים, השער שמחבר אותנו, וכל זה בעצם עובד ביחד עם המטבח. גלה לך סוד קטן, הבית הזה הוא לא בית שמבשל. אם זה היה בית שמבשל, לא הייתי משתמש בטרוורטין טבעית, כי אבן שהיא סופגת. נכון. במקרה הזה, לא מבשלים, מזמינים. היי נופר. היי, מה קורה? מעולה, מה שלומך? מעולה, איזה יופי פה. נעים, בהיר, שקט, רגוע, והחדר הזה עוד במיוחד. לקחת את זה לרמה עוד יותר שקטה, ספרי לי מה את רואה פה. הצורות של העיגולים שוברות את הקווים שיש פה, הכל כך ברורים, והירוק שנכנס מהקיר השקוף הזה, זה פשוט מדהים, אתם יכולים לראות בתמונה. וואו. אותו עיגול בתוך הקווים הישרים, והטוויסט הזה שנותן עוד איזשהו שובבות לתמונה. חושבים שהבית שלכם הוא אחד הבתים היפים בישראל? היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, שלחו לנו תמונה של הבית שלכם, ואולי תזכו בפרס. מתנת. עיצוב על-זמני. חומרי גלם איכותיים וטכנולוגיה מתקדמת נפגשים במקרר אחד. The difference is Gaggenau. המאסטר בדרום, חדר השינה של ההורים, זה אחד החדרים שאני תמיד הכי אוהב להיכנס אליהם, כי שם אתה בעצם רואה את האינטימיות הטוטלית של מה שאנחנו מייצרים ואיך אנחנו מעצבים להם, ויש פה חדר מאוד בהיר, עם כל הדירה בהירה, אז פה הוא עוד יותר בהיר, עם פסים, אבל הם מאוד מאוד עדינים, עם גופי תאורה, אבל זה מאוד עדין, עם אומנות, אבל היא מאוד עדינה, עדין. יש פה משהו כמעט נזירי. אנחנו לא שוכחים שאנחנו נמצאים בלב תל אביב, ואנחנו רוצים לייצר כמו איזה שהם באפרים מהעיר. אז יש לנו את הבאפר הראשון, שזה הצמחייה, שמסננת לנו את ההצצה אל תוך החדר, ואנחנו רוצים לייצר שקט. הצבעוניות מאוד מונוכרומטית, עם הפרקט אלון, הפאנל טרוורטין, הצבע שהוא לא לבן שלג, הוא כמו צבע טיח כזה כמעט. קיר של הגב מיטה הוא קיר אחד ארוך, שהדלתות בו הם בקו אפס. דלת אחת, כניסה לחדר שינה, דלת שנייה, כניסה לחדר ארונות, קיר מסורק, ועליו 3 גופים של דורי קמחי תאורה. גופים שהם מאוד מינימליסטיים ולא משתלטים על החלל, עשויים מאבן טבעית, שיודעת להעביר דרכה אור. מעבר לגופים האלה, הם ידעו לתת לי את המענה לכל התאורה הטכנית בבית. יש להם צוות ברמה המקצועית הגבוהה ביותר. אתה יושב עם איש טכני, הוא מחשב לך את התאורה, יודע להתאים לך אם צריך פה עוד ספוט, עוד גוף תאורה כדי לייצר את האווירה, בדיוק שאנחנו רוצים. והכי חשוב, רוב הדברים שלהם בייצור מקומי.
ובתוך כל הבהיר הזה בעצם מה שקופץ זו המיטה שנתת לה את הכבוד בדיוק במרכז. מיטה איטלקית עם עבודת אור הפוך, כחול, שחור, הצבעים הלא ברורים, מול טלוויזיה גדולה. ובעצם מסקרן אותי לראות מה קורה מאחורי הדלת הזאת. אתה מוכן? בטח. בוא. זה חלל ארונות, יותר מחדר ארונות. הוא מאוד מדויק. האור בגוון ההרמסי הזה, האיטלקי המזוהה, ביחד עם המראה על מראה, וכמובן שיש פה מישהו שמאוד אוהב להתלבש ומאוד אוהב גם לשמור על הדברים. תראו איך זה מסודר. וואו, ולא אתה סידרת את זה לפני יום צילום. זה מסודר ככה תמיד, ויש פה איזה טריק שעשיתי ברמה התכנונית, בגלל שהחלל הוא צר, מלבני וארוך. על כל הקיר הימני יש פה מראה שנותנת תחושה שהחדר הארונות הזה כפול. נכון. נותן לנו תחושה מאובררת יותר, אפשרות להתלבש מול המראה. אפשר שהלקוח יבוא לסדר גם לי את הארון בצורה מדויקת, צבעונית שכזאת? אני לא בטוח שזה הוא מסדר. נכנסנו לחדר הרחצה, ויש לי רצפה בפלטות גדולות, מדוקקות, בהירות, מעט טרוורטיניות, שמתקפלות לקיר, ויש פה גרנית פורצלן פשוטה ויפה, מקופלת, עם איזה כמו אוריגמי מאוד מאוד עדין, וכל זה מתכנס כמובן לאלמנט מקלחון עם תקרה מתעגלת, עם ספסל בעבודת אבן. את כל הבחירות האלה עשיתי ביחד עם דור וצורי. כל הריצופים, הברזים, הרצפה הצפה בחוץ, כל הפרקט של הבית, הרצפה שבתוך הבריכה המצוירת, כל הדברים האלה מהם, כי הם נותנים לי באמת את הקניינות הכי טובה שיש. הם תמיד יודעים להביא את המוצרים הכי חדשים, הכי מעניינים, ואני חולם על משהו מאיזושהי תמונה שאני רואה, או מלון שראיתי בחול, שולח להם והם יודעים להביא לי את המוצר הזה ספציפית. אז 3 חומרים בחדר אחד, היה לי חשוב להישאר עם הטרוורטין, שמלווה אותנו בכל הבית, אבל עם זאת אנחנו רוצים גם פרקטי. אנחנו רוצים שמקלחת, שאנחנו נכנסים אליה, תמיד זה מרגיש היום הראשון שאנחנו באים אליה. בשביל זה משתמשים בגרנית פורצלן. זו לא מילה גסה. לרצפה, לקירות, השילוב שלה עם האבן מרים את כל הדבר הזה. מה שמתבלל לנו את כל החדר הזה, זה בעצם הירוק המטורף הזה ששתלת פה. כשאני עומד פה, אני מרגיש לגמרי בבית פרטי. זה בעצם עוטף את כל הבית, ומה שחשוב פה זה עומק השתילה. כשיש לנו פה עומק שתילה של 50 סנטימטר, זה נותן לנו את האפשרות להצמיח פה עצים מאוד גדולים שמסתירים לנו את הנוף ויוצרים לנו את האינטימיות שאנחנו רוצים לייצר. אושיר, אני רוצה להודות לך על סיור באחת הדירות היפות בישראל. רגע לפני סיום, אני רוצה לדעת מה אתה לוקח מהדירה הזאת למקצוע. לקחת את החיסרון ולהפוך אותו לאיזשהו יתרון, זו לא קלישאה. הבריכה יכלה להיות הרבה יותר קטנה, ופתאום היא בריכה גדולה שיושבת בתוך בריכת נוי. הגינה יכלה להיות פשוט מרפסת של 1.20 מטר, ותראה מה נהיה פה, תחושה של בית פרטי. תודה רבה. תודה.